כן. את רוצה להקריא את הטקסט הזה? כן, אני חושבת שכמעט לכולנו, ולא רק לנו, ליאון, יש יותר מדי תרופות מיותרות. לנו יש הרבה יותר מדי תרופות מיותרות. זה לא תרופות, זה שמנים אתרים וצמחים. לא, אני מדבר על המגירה הזאת שאתה פותח וקופצים עליך כל מיני כדורים. כך שברגע שצריך באמת, אנחנו לא יודעים מה לקחת מכל העושר הרב הזה. אני אומר את זה כל יום כמעט. ולכן הזמנו לכאן את הרוקח שלנו. אנחנו לוקחים תרופות, אנחנו לוקחים צמחים. גם, אבל יש את הארון הזה עם הפלסטרים שכאילו פשוט הכל קופץ, ויש שם איזה כמה שאריות מכל מיני דברים מהחורף שעבר, ופה טל קירשיימר מבית המרקחת כנרת בכפר סבא, אתה מצטרף אלינו. מה עושים עם כל התרופות האלה שנשארו לנו? לזרוק ולהתחדש? אני ממליץ לזרוק הכל ולחזור לבית המרקחת להתחדש מחדש. אל בית המרקחת שלך. אוקיי, אבל זה ככה לזרוק איזה 400-500 שקלים לפח. יש הרבה עניין של תרופות, במיוחד במחלות חורף, במיוחד בכל מה שקשור לצינון ושפעת, תרופות שחוזרות על עצמם. אתה לוקח קולדקס, ואחרי כמה שעות אולי אקמול צינון, ואחר כך נוסידקס או דקסמול קולד, ובעצם לקחת המון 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 מאותם חומרים בבת אחת, בלי בכלל לשים לב, נדמה לך שלקחת יותר מדי. וזה כבר סכנה אמיתית. נכון. רוב התרופות שאנחנו קונים ללא מרשם, OTC למחלות החורף, הן תרופות משולבות. בכדור אחד יש 3 או 4 חומרים שונים. איזה סוג של חומרים? יש לנו בדרך כלל פרצטמול, שזה אקמול, או יש לנו נורופן או אדוויל, משולב עם פסוידואפדרין שמפחית גודש, משולב עם אנטי-היסטמין שקצת מרדים אותנו וקצת מרגיע את השערה שבגוף. בקיצור, כל התרופות האלה שנקראות לצינון, לחורף, זה תרופות שהן בעצם מין קוקטייל כזה של חומרים. בדיוק, זה קוקטייל של חומרים, ובבית ספר לרוקחות, כל פרופסור שלימד אותנו שנא את הקוקטייל. אבל מה לעשות, אנחנו במאה ה-21, ואנשים רוצים כדור אחד פלא שיבריא אותם מהר. צמחי מרפא. צמחי מרפא. זו האופציה הטבעית. עכשיו, באמת בכל הנושא של שיעול, הרבה מאוד מחקרים מראים שאין הרבה תועלת בסירופים הרפואיים לשיעול. באמת? נכון. אין הרבה תועלת. גם במתוקים ברור של גם אם היית מחזיר את שני הרופאים היו מסכימים בנקודה הזאת. נכון. סירופים לשיעול על בסיס תרופתי לא כל כך חוזרים. היה איזה מחקר שהשווה דבש, נכון? נכון. עם תרופות נגד שיעול, ומצא שהדבש יעיל יותר מהתרופות. עכשיו, הרבה מאוד חומרים הם מדכאי שיעול. הסירופ שיעול הראשון מהמאה ה-19 היה על בסיס הרואין. חברת בייר שעד היום מייצרת אספירין ויצרה כמה דברים סימפטיים ולא סימפטיים בהיסטוריה, הייתה משווקת סירופ שיעול לילדים על בסיס הרואין. והם התמכרו להרואין? הם התמכרו להרואין, השיעול הפסיק. אחרי כמה שנים החליפו את זה בקודאין שהוא בן דוד שלו, הוא הרבה פחות מזיק בגלל שהוא עושה את הדיכוי שיעול, אבל לא למוח כמו שההרואין עולה למוח. וגם היום משרד הבריאות הישראלי בצד מאוד מאוד חכם, הוציא את כל הקודאין מסירופי השיעול. אדוני הרוקח, אני קצת מאבד אותך עם כל התרופות האלה, אתה מלחיץ אותי כי אני בתכלס היפוכונדר שלא רוצה לדעת כלום, אז אני מעדיף שתגיד לי מה התרופות שאני חייב שיהיה לי בארון. 5 דברים, מה כן ומה לא. מותר לקחת תכשיר אחד נגד צינון ושפעת להרגיש טוב. אבל אני מבקש שיהיה לכם רק אחד בארון, שלא יהיה את הבלבול. כדי שלא ייקחו כמה נכון, שיהיה אחד בארון. וגם על התכשירים האלה... אז איזה תכשירים יש? זה יכול להיות דקסמול קולד, אקמול צינון שפעת, נורופן צינון שפעת. אחד. תכשיר אחד. אחד לקחנו. הוא טוב כשאנחנו חולים, יש לנו צינון ויש לנו חום. אם אין לנו מחלת חום, אני מציע בכלל לא לקחת כדורים. לא צריך כדורים. אז מה התרופה הבאה שחייב שיהיה בארון? רק שורה אחת, נשים בהיריון, במיוחד לקראת סוף הריון. אנשים חולי סוכרת, יתר לחץ דם, גלאוקומה, או כל מי שנוטל עוד תרופות, גם אם... כמובן, התוויות להתייעץ ברופא, אנחנו קצרים בזמן, אז אנחנו רוצים עוד 4 דברים. ברופא וברוקח. הרוקח הוא הרבה יותר זמין, אתה הולך לקנות תרופת OTC, יש מקומות שהיום זה דווקא כבר לא חברים, בואו נתקדם. אדוני הרוקח, מה התרופה הנוספת שכדאי שיהיה בארון? מה שמאוד אני מציע, סירופ טבעי לשיעול. קנית אותי. סירופ טבעי לשיעול. תביא לנו? זה סירופ שלנו, של בית מרקחת כנרת. שאתה רוקח בעצמך? שאנחנו רוקחים, עכשיו בכאלה כמויות כבר רוקחים אותו. שוש קרח, סמבוק, דרוסרה, טימין, כל הצמחים המעולים, גם ללכה, גם לשיעול. סירופ טבעי נגד שיעול? רק מגיל 3. מתחת לגיל 3 יש סירופים שהם ספציפיים לתינוקות, מאוד חשוב, אסור לתת לתינוקות סירופים לילדים.
תינוקות זה בנפרד לגמרי. נכון. עד גיל 3. רשמתם? תרשמו. בגלל חשש מדיכוי נשימתי זה חשוב מאוד. תרופה אחרונה, כי זה מה שנותר לנו בזמן. תרופה אחרונה, תכשיר הומאופתי. יש לנו כזה בבית. יש לנו כזה בבית. ההומאופת שהיה פה ביודד. אוסילוקוקונום. החלטתם לא להתחסן משפעת, החלטתם להתחסן ואתם חוששים שלא כל הזנים תלויים בזה. פעם בשבוע אוסילוקוקונום מתחת ללשון, פשוט מרחיק את המחלות חורף. מי שמאמין בהומאופתיה ומי שיצליח להגיד את השם יכול לקבל כזה מתנה מאיתנו. אוסילוקוקונום. זה גם מאיזה גיל זה? מגיל 0. אפשר לתינוקות לתת גרגר 1 או 2, להשאיר בכוס מים, לתת לזה להתמוסס ולתת להם לשתות, בטוח לחלוטין גם לנשים בהיריון. מילה אחת, אם כן לקחתם תרופות, זה מאוד מאוד חשוב לדבר על פרוביוטיקה. נכון. אז אנחנו נקדיש לזה פינה אחרת ונזמין אותך שוב. אז פרוביוטיקה גם. זה ליאון גם לוקח. וצמחים, הומאופתיה ושילוב של תרופות נוגדי חום ותרופות שמקלות על הצינון והליכה. יפה, וזה כל ארון התרופות, כל השאר אפשר לזרוק. כל השאר חשוב לזרוק. עשית לי את היום. ומה שחשוב להגיד זה, אם יש לכם תרופות ששמתם באינלציה וזה והן פתוחות, לזרוק, לזרוק, לזרוק. נכון מאוד, פגי תוקף לזרוק. יש עמותות שאוספות תרופות, אפשר להשאיר בית מרקחת. אז אם יש לכם שאלות נוספות, מרגישים שלא קיבלתם מספיק, אז הרוקח נשאר איתנו גם בפייסבוק, תשאלו שאלות, והוא יענה לכם. ועכשיו, טל, תישאר איתנו כי אני הולכת